בבקשה. ברכותיי לרב אורי אולצמן על כך שמצודתו פורסם מז'נבה עד מטה יהודה. מטה יהודה מונה את מספר היישובים הגדול ביותר כאזור אחד שמפותח ומתפתח, ועזרה להם זה עזרה לאלפי תושבים בכל תחומי היהדות וקירוב הלבבות. ברכתי שיזכו עם ירצי השם גם הנותנים וגם האלה שמקבלים לזכות לקבל פני משיח צדקנו במהרה בימינו, מתוך אהבה ואחווה, שלום וריאות וקירוב לבבות, אמן כן יהי רצון.